חברים, מה קורה? הכל בסדר? רק שנייה לראות. מעולה. אז כן. היום זה סרטון הפתיחה. הסרטון הקודם שעשיתי לא עבד בגלל שהוא היה רק 4 דקות מעל רבע שעה או משהו כזה. חשבתי שהוא עלה הכל, ואז ב-99% זה קפץ ל-95 ואמר לא, אתה לא יכול בגלל משהו אינטרסט ריקווסט או משהו כזה. אז כן, הנה אני כאן. הנה המנהרות הסודיות שגיליתי. אפרופו מנהרות סודיות, אני רוצה להראות לכם משהו שגיליתי בהייפיקסל. מייפלקס לא עובד. נראה לי שהתאריך שלו פג. לא שזה משמח במיוחד, אבל וואו, מה זה? אני לא רואה כאן כלום. אני שונא את הדלג הזה. שונא. בקיצור, כן, אם אני לא טועה, אז אחד המעברים הסודיים הוא שם. ניסיתי לצאת מכאן וראיתי אותו, אם אני לא טועה. או שסתם ראיתי אותו, משהו כזה. תלום, לם, לם, לם. כן, לא עובד. Join my party. I want who want to see my acrid fine word. אוקיי, אז כמו שאמרתי בסרטון הקודם, שאף אחד לא ראה בגלל שהיה 4 דקות יותר מרבע שעה. כן, משהו שאני שונא ביותר. אי אפשר לעלות יותר מרבע שעה. Words present. Questions present. היי, present! מתנה! בשבילי? לא, בשביל כל שאר השחקנים. Princess, the TNT games coins. לא, באמת, אני לא צריך אותה ממש. What? right click. טוב, יאללה, באמת. מה, כל קריסמס אני לא אוכל? כל קריסמס? טוב, בקיצור, נסכם את כל מה שאמרנו. לי יש לי יש ערוץ, וגם לעוד חבר שלי יש. זה סרטון פתיחה, אני אקרא לו סרטון הפתיחה 1, כפי שאתם בטח תראו למטה בסרטון. במיוחד בגלל שאני ככה אקרא לו. לא, נו באמת. זה הגרוע. באמת, עובד. בקיצור, מכאן עולים. וואי! נו, באמת. זה טרמפולינה. אוקיי, עכשיו זה נתקע ככה. בואו נראה, סולבל. כן, יש לי 0 סולבל. שם. ו-900. אוי, נו באמת. בקיצור, עכשיו אני צריך לנצח בכמה משחקים דבילים, ויש לי מיסטרי וולט שאני אשמח לקחת. בואו נראה מה יש לי. לה common earth hut ו-pet items. אני לא צריך pet items. מה זה בכלל? אתה תמיד אומר לי pet items. מה זה pet item? בקיצור, בואו נראה מה זה האט הזה. בגלל שזה האט אני אלך לאט. earth hut.
אבל היו שם קומון, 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 גייז. שיהיה עכשיו ויש לי ראש כדור הארץ, וואי, זה דבילי. בקיצור, בואו נשחק. סנורנלקס, ייי, סנורנלקס. לא, בואו נשען ביחד. זה באמת הולך. בקיצור, מי רוצה, בואו נלך נוסף למעלה? ביי, הייפיקסל. פאקינג שט אפ, פאקינג ג'ינגל וזה. כן, אל תגידו לי כלום על זה שאני מקלל כך לפעמים. ירשתי את זה מחבר שלי. בואו נאמר, תשאלו אותי, תשאלו אותו, תשאלו כל אחד שמכיר אותו, שזה לא הכי הרבה ביוטיוב, כי אין כמעט אף אחד ביוטיוב. כן, אל תכנסו עליו אם הוא לפעמים אומר motherfucker וכל מיני דברים כאלה. אז בקיצור, איפה הייתי? אם אני האמת אפילו... וואו, לא! למה לא יכולתי לנחות? זה קורה כל כך נדיר. למה לא יכולתי לנחות על הגשר? בקיצור, רגע, אני עכשיו באמת אהבתי. בואו נראה מה יש. לא. בואו נראה. גשר. מה קורה כאן? נכנסתי למגה. מי זה? מי זה הדבילים האלה? לא, תוציא אותי מכאן. אתם יודעים מה מצחיק? לוקח שנייה לשבור את זה. 2, 1. תשמעו תיבה בשבילי. נו. אוי, והם אלה שיודעים איך להעריך תיבות. מעצבנים. כלום לא קיבלתי חוץ מהדברים המטומטמים האלה. לא, אני יודע מה. אני ארוס להם את התיבות, והם לא יוכלו לקחת כלום. עכשיו. יותר טוב. עכשיו, אתם לא רואים את הדיימונד, וגם כאן אף אחד לא עומד לראות את הדיימונד. אתם תשלמו על זה שלקחתם לי את כל התיבות. ייי! עולם אכזר, העמיד אותי. וזה, אני שמח כי הוא היה עולם אכזר. בקיצור, עכשיו אחרי ששיחקנו את זה, לא, אני לא לוקח סיכון. רגע שנייה, מה הולך להיות כאן? 8 דקות, אני לא הולך לקחת סיכון. אז בקיצור, אני הולך לעלות עוד אחד. אני הולך לקרוא לזה בעצם חלק אחד. היכרות 1 חלק 1. היכרות 1 חלק 2 וכל אלה, כן. כי בעצם המקס שאפשר לעשות זה 15 דקות, ומקודם עברתי את זה ב4 דקות, ובגלל זה אני לא יכולתי להעלות את הסרטון, שבו היה כל מה שאתם רוצים, אפילו כמה משחקים, וזה מרגיז אותי. בקיצור, אני גם אנסה להראות חלק ממנו בסרטונים הבאים, בחלקים הבאים. ביי. יאללה, ביי. ולפני כן, שכחתי משהו להגיד לכם. בפעם הבאה, תעשו לייק אם נהניתם, כי לייק זה אהבתי, ואני מקווה שתעשו לי סאב,
ואם אתם רוצים לדעת עוד, אז אולי תלכו ללאב. יאללה, ביי. כן, ואני הולך לעשות לי גם אינטרו ואוטרו. הבעיה עם חבר שלי ידע את זה. קוראים לו ריי אגב, ולי גיא. גיא סוף.